HDR זו טכניקה שמתגברת על מגבלות הטווח הדינמי של הפרם הבודד. דיברנו על זה, ראינו כבר את זה, יש פלאגינים שעוזרים לייצר את זה, אבל בדרך כלל כשאנחנו מחפשים HDR אנחנו רואים את הדברים האלה. התמונות הן מאוד מאוד עשירות בפרטים, לפעמים אפילו יותר מדי. הן גם רוויות וכן הלאה וכן הלאה, זה כבר נהיה סוג של אפקט HDR. אם אתם מחפשים את זה, זה לא הסרטון לזה. מה שאני רוצה להראות לכם זה באמת לנצל את היכולת הזאת לעבוד עם HDR במקומות שהם מאוד בעייתיים מבחינת תאורה. למשל, תמונות שיש בהן פער מאוד מאוד גדול בין האזורים הבהירים בפריים לבין האזורים הקהים. כמו בתמונה הזו, בפריים הזה למשל, שהפער בין החוף הקיצי בחוץ לעומת החדר הסגור פה הם מאוד מאוד גדולים. גם פה, ההבדל בין השמש בחוץ לתאורות העדינות שיש לנו בחלל הזה, אפילו תמונות כאלה. אז בעצם זה המקור, ומפה התחיל כל הנושא הזה של לעבוד עם HDR, לשלב מספר חשיפות לתמונה אחת עשירה עם פרטים. פוטושופ בגרסה על CC 2015 בקאמרה RAW 9 ובלייטרום 6 או לייטרום CC מציע מנוע עיבוד אחר לגמרי ממה שהכרנו עד עכשיו. איך עושים את זה? מיד. אוקיי, אז כמו שאתם רואים פה, צילום מאוד פשוט שעשיתי, הפריים הזה שאתם רואים כאן, הנה נתוני הצילום שלו. הפריים הזה צולם לפי המלצת המצלמה, ואפשר לראות שהאזורים הבהירים בהירים מדי, האזורים הקהים קהים יחסית, אפילו מדי, ובעצם לא כל הפרטים פה נכנסים לעניין. מה שעשיתי, צילמתי עוד פריים נוסף באנדר של 2, בשביל שיהיה לי יותר פרטים באזורים הבהירים, ואפשר לראות את זה כאן לעומת המקור, ועוד פריים אחד שצולם באובר של 2, שני סטופים יותר, בשביל לקבל הבהרה, או בעצם לקבל בפירוט רב, את מה שקורה פה בפנים. אוקיי? אז בעצם זה הנורמל, זה האנדר, וזה האובר שלי. הרעיון זה לחבר את שלושתם ביחד, ולקבל תמונה אחת עשירה בפרטים, ומדויקת יותר. איך אנחנו עושים את זה? אני אמנם עובד עם ברידג', ולכן אני אסמן את כולם, קליק ימני ו-Open in Camera Raw. מי שלא עובד עם ברידג', פשוט סמנו את התמונות הרלוונטיות, וזרקו אותם אל תוך פוטושופ. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, שלושת התמונות, קובצי הראש שלי נפתחו בממשק הקאמרה רו. אפשר לראות פה שאני עובד עם קאמרה רו 9.5, זה מגרסה 9 ועלה זה עובד. חשוב לציין, גם למי שיש פוטושופ CS6 עם הגרסה האחרונה של הקאמרה רו, זה לא קיים, זה רק למי שעובד עם ה-CC. אוקיי, אז בואו נראה איך מחברים אותם. רגע, לפני שנחבר אותם, אנחנו מדברים פה על קובצי רו, ובואו נראה עד כמה רו, אנחנו יודעים שהוא מכיל פרטים. בואו ננסה לרגע לטפל בזה בממשק הרו ולראות כמה פרטים אפשר לחלץ. אז אפשר לראות שההיילייטס, אם אני מוריד, אני מצליח באיזושהי צורה לשחזר פה קצת פרטים מהפריים המקורי, בחלון הזה או כאן, אבל מבט יותר מקרוב, אנחנו רואים שלא באמת קיבלנו כאן פרטים. גם אני מוריד מאוד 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 אקספוז'ר, אפשר לראות שהפער פה הוא גדול מדי ופרטים אין לי כאן. אוקיי? בואו ננסה אולי באנדר, בתמונה החשוכה יותר, אז כמו שאנחנו רואים באמת, אני עובד פה עם ההיילייטס ומוריד טיפה, ושימו לב, זה משחזר לי כאן פרטים, וגם כאן. הבעיה זה האזורים הקהים, אז נכון, עם השדוס ננסה לפתוח אותם, ונוריד קצת קונטרסט, אבל אפשר לראות שקיבלנו פה, קיבלנו כאן כמה וכמה פרטים, אבל אם נסתכל טוב טוב, מבט מקרוב, אתם כבר רואים בתצוגה הזו שיש פה המון המון רעש דיגיטלי, מה שלמעשה פוגע בחוויה שלנו, פוגע באיכות הקובץ, אנחנו לא נוכל לעבוד איתו או להשתמש בו יותר מדי. ולכן אנחנו ננסה לנצל את היכולות ואת הכלים שיש לנו בשביל לחבר את התמונה הזו לתמונה אחת. אז בעצם את שלוש החשיפות שפה משמאל אנחנו נבחר את כולם על ידי קונטרול A או עם שיפט או איך שבא לכם. ובתפריט פה למעלה נבחר באפשרות Merge to HDR. אוקיי? מה שיפתח לי פה זה איזשהו חלון preview של חיבור ה-HDR הזה. ואנחנו בעצם נראה את פוטושופ מחבר את שלושת התמונות המקוריות לתמונה אחת ותסתכלו איזה יופי. בעצם מה שהוא עשה פה בממשק הזה, הוא חיבר את כל שלוש תמונות המקור לתמונה אחת. קצת נעבור על הממשק הקטן שיש פה, הוא לא מסובך. Align Images, אני צילמתי לא על גבי חצובה ולכן יש טיפה סטיות קטנות במיקום של כל פריים אחד על השני, ולכן ה-Align Images מיישר את זה מאוד מאוד טוב. האוטוטון שיש לי כאן, אם תשימו לב, זה בעצם העיבוד הבסיסי שפוטושופ כבר עושה תוך כדי חיבור הקבצים בשביל לנצל ולהוציא פרטים מהאזורים הבהירים, האזורים הקהים. אם אני לא מסמן אותו, בעצם כל התמונות יהיו מחוברות אחת על השנייה, עדיין ללא עיבוד. אני אשאיר את זה ככה, האוטוטון עובד יפה מאוד. הדי-גוסט קורה הרבה פעמים
כשאני מצלם ויש לי אלמנטים נעים בפריים, אם זה רכבים או אנשים או ציפורים או מה שלא יהיה, ולפעמים הם מופיעים כגוסט, כאיזה שהם דמויות שקופות נוספות כפולות בפריים, לכן נוכל להשתמש באחד הפרמטרים שכאן, להעלים אותם. אחרי שסיימנו את הדבר הזה, בסך הכל זה נראה טוב. מה שנשאר לי זה ללחוץ על מרג'. ופה נכנס החידוש ממה שאנחנו מכירים מפלאגינים אחרים. בפלאגינים אחרים אנחנו צריכים לשמור את הקבצים כ-TIFF או כ-PST, ואז לעבוד עליהם בהמשך, אם בכלל. פה, אם תשימו לב, הקובץ נשמע לי בפורמט DNG, Digital Negative, מה שאומר שהוא קובץ רו לכל דבר. היתרונות של קובץ כזה שהוא קובץ רו, אתם ודאי מכירים אותם כבר, כל האפשרויות פתוחות בפניי לעבוד עם החומר המקורי, עם המידע המקורי שנכלל בקובץ הזה. והנה, תסתכלו, קיבלנו קובץ HDR, מלא מלא פרטים, עמוס מאוד בפרטים, אפשר להוציא בו המון המון יכולות גם... וחוץ, סליחה, לא יכולות. אפשר להוציא פה המון פרטים גם באזורים הבהירים, גם באזורים הקהים, וכן הלאה וכן הלאה, ובעצם לקבל תמונה הרבה יותר איכותית מכל אחת מתמונות המקור שלנו. אוקיי? אגב, הדבר הזה קיים כמובן גם בלייטרום, בגרסה CC או לייטרום 6 למי שיש. הנה, אלו תמונות המקור שלי. זה הנורמל, האנדר. והאובר, okay, כולם צולמו ברו. גם את כולם אנחנו נסמן, Ctrl ו-A. מה שאני אעשה פה זה כבר קליק ימני, או פה קליק ימני, והאפשרות תהיה Photo Merge ל-HDR. אותו חלון ייפתח, הוא קצת שונה, אבל אנחנו כבר מכירים אותו, זה הפריוויו של החיבור ל-HDR. גם פה שלושת קובצי המקור יחוברו לתמונה אחת. שימו לב, Auto Align, Auto Tone, דיברנו על זה. D-Ghost Amount שנמצא כאן. כל מה שנשאר זה לעשות מרג' אם אני מרוצה מהתוצאה. ובניגוד לפוטושופ אנחנו לא צריכים לשמור את זה, כי לייטרום עובד אחרת, ואתם רואים שהוא יוצר פה HDR, מה שאומר שאנחנו נקבל פה קובץ חדש, והנה הוא. קובץ חדש, שבעצם מכיל, הוא קובץ DNG, אפשר לראות את זה כאן. אוקיי? שהוא בעצם מורכב משלושת קובצי המקור. אז זהו, בסרטון הזה ראינו איך לייצר לנו תמונה עשירה בפרטים, טווח דינמי מאוד מאוד גדול, על ידי צילום בעצם של שלושה קובצי רו, ובעצם חיבור בממשק הקאמרה רו החדש ובלייטרום 6 CC, ובעצם לקבל קובץ HDR רו. מקווה שהסרטון הזה היה לכם לעזר, אנחנו נתראה בסרטונים הבאים.